אז שוב שלום לכם, צופים, צופות יקרות, מה שלומכם? שלומי ברוך השם, למרות שהימים הם ימים לא פשוטים. אני מדבר על הימים בהם מצולמת השיחה, מצולמת ההרצאה, ימים של אוטוטו תשעה באב. אני לא סתם אומר את זה, אתם בטח שואלים את עצמכם, אני לא מבין. כאילו שיחה אחת, הבן אדם עם זקן, שיחה שנייה, פגישה שנייה, הבן אדם בלי זקן, אז היום אני עם זקן, כי היום אנחנו נפגשים בערב תשעה באב כמעט. חברים, היום אנחנו נעשה שיחה שהיא בעצם סוג של נקרא לה שיחת המשך לאחת ההרצאות הראשונות, שאגב מופיעות באתר הידברות תחת הכותרת סיפור אישי. אריק לנדאו, סיפור אישי. אני כך די התלבטתי עם האם הקטגוריה צריכה להיות תחת, זאת אומרת, האם הכותרת צריכה להיות סיפור אישי בהרצאה, אבל איך אומרים, התקדמתי. יותר נכון לקרוא להרצאה ההיא, אני פה בזכות אשתי. והיום הגעתי לאולפן בכדי לעשות שיחת המשך לאותה הרצאה, סיפור אישי, שהיא בעצם אני פה בזכות אשתי. נקרא להרצאה היום, אני פה בזכות אשתי המשך, אני פה בזכות אשתי, אשתי 02. ולא סתם אני פותח בזה, אני נשאל הרבה שאלות. אתם הצופים מגיבים באתר, אתם מגיבים לי בהרצאות שאני מגיע ואני פוגש אתכם, אני רואה אתכם ברחוב, והשאלות הן רבות, ולכן את המפגש הזה אנחנו ננסה לטבל בין באמת המשך לאותו סיפור שהתחלתי לספר במפגש ההוא, לבין שאלות ותשובות, שאלות אמיתיות מתוך השטח, כאילו אריק, דבר איתנו פרקטית, הבעיה שלנו היא כזו וכזו, מה אנחנו עושים? איך אנחנו מתקדמים? האם בכלל מתקדמים? האם עוצרים? אולי זה המקום להפוך שולחן? הרבה בעלי תשובה, שמים את עצמה במקום של פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן, אני צריך עכשיו לקנא את קנאתו של השם, אז אולי נהפוך שולחן? זה נראה בכלל לא רע. אשתי נורא תתרגש לראות שפתאום שולחן אף באוויר, תראו אם התחתנתי, איזה בעל יקר, איזה בעל חזק, יש לו יכולת להעיף שולחן. אחי, דיברנו על זה פעם שעברה, זו לא דרכה של תורה. דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. התחלתי לפני 5 שנים להסתובב בארץ כי זיהיתי שיש בעיה מאוד קשה. דיברנו עליה בנקודה, אני ארחיב עליה בנקודה. אנחנו אלופים במה, אבל בתהליך אותו אנחנו עוברים מצד דיני ימים באים נאום השם, ושלחתי רב בארץ, לא רב ללחם ולא צמא למים, כי משמוע את דבר השם, המוני בית ישראל חוזרים לעולמה של תורה, חוזרים למקורות, חוזרים לבית אבא, חוזרים לבית סבא. לא תמיד אנחנו יודעים איך מתנהלים בתוך הדרך הזו, ולפעמים אנחנו טועים. סטטיסטית, מתוך קרוב למעלה מ-50% משפחות, שאחד משני בני הזוג נכנס לתוך תהליך של חזרה בתשובה, אם נקרא לזה ככה, אני חוזר על המספר, למעלה מ-50%, קרוב ל-60% עשויים להתגרש. על זה אני יוצא בצעקה. ומתוך זה שאני לא עברתי, אלא עדיין עובר את התהליך של ניהול של בית שחציו דתי וחציו לא בדיוק, אני מבקש להמשיך לשתף אתכם אצלי בבית, איך זה מתנהל, איך זה עובר, ומתוך זה לנסות לענות על שאלות צופים. אז כבר אני מבקש סליחה, כי השולחן שלי יש קצת בלגן, אין מה לעשות, אני לא זוכר את כל השאלות, אז אני בטוח, ואני משוכנע שתסלחו לי על זה שאני ארים פה דף, אסתכל, השאלות פה פחות או יותר מולי על השולחן, ואני אנסה על פי הסדר ככה מדי פעם במהלך השיחה להיכנס ולענות. אז ככה, אי אפשר בלי איזה סיפור פיקנטי, ואני אחרוג ממנהגי גם הפעם, ואני אבקש, למרות שאני נורא לא נוהג לעשות את זה, אני אבקש לשתף אתכם בסיפור שקראתי ממש בשבת האחרונה, סיפור שעשה לי כל כך טוב, סיפור שעשה לי כל כך נפלא, הוא ענה לי על כל כך הרבה שאלות, למרות שידעתי לענות לעצמי פחות או יותר, ידעתי לענות לחברים פחות או יותר, על אותם אנשים שעוצרים אותי ברחוב ואומרים לי, אריק, למה זה מגיע לנו? אריק, הרי אני כבר מתקרב לתוך עולמה של תורה. עזבתי את הכדורגל, עזבתי את האינטרנט, עזבתי פה ועזבתי שם, וכל כולי היום בתוך עולמה של תורה. תגיד לי, למה זה מגיע לי?
למה אני צריך את הביזיונות האלה? למה אני צריך את הכישלונות האלה? למה אני צריך את ההתמודדות הזאת? למה זה מגיע לי? מה, אני לא מבין, מה, אבא לא רואה? אז אני לא מבין את ההתנהלות שלו. רגע, רגע, אתה גם גדר, דרך אגב, אמרת כל הזמן שהקדוש ברוך הוא טוב. ואם הוא טוב, אז מצד הטוב להיטיב. אז מה קורה איתי? הלו, כאילו, אני תקוע בניסיון. והוא תקוע בניסיון שנתיים, והוא תקוע בניסיון 3.5 שנים, וכל אחד תקוע במקום שבו הוא תקוע. והשאלות שאני נשאל הן שאלות לא פשוטות. אני עזבתי את כל העולם החומרי, או חלק מהעולם החומרי, התכנסתי לתוך העולם הרוחני. הלו, אני מניח תפילין כבר. אני נוטל ידיים. אתה יודע איך נראית השבת שלי? אי אפשר בכלל לתאר ולשאר. מה קורה? למה היא כל הזמן עוצרת אותי? למה היא לא נותנת לי להכניס פלטה הביתה? היא ממש לא בסדר. היא עוצרת אותי, היא מונעת אותי, היא והיא והיא. ממש מחשפה, חס ושלום. ואני בדרך כלל אומר לאותו בחור, אגב, זה יכול להיות הפוך. היא באה אליי ואומרת לי, בעלה, מקפיד עליה, לא נותן לה להתקדם, וכן לזה הדרך. זה שני הצדדים. אז בדרך כלל אני אומר שני דברים. לא, זה לא ממני, זה מהאדם חכם שפעם סיפר לי את זה. אחי היקר, אתה אחי שמצביע כל הזמן שאשתך לא בסדר. והכל בגללה. והיא מעכבת, והיא, והיא, והיא. אחי, אחי היקר, אצבע אחת מופנית לאשתך. כשאתה מצביע, אבל 3 אצבעות מופנות אליך. לפני שאתה בא בטענות לאשתך, לפני שאתה בא בקובלנות אליה, רק אצבע אחת מופנית אליה. 3 אצבעות מופנות אליך. תבדוק את עצמך, אתה עדיין לא שלם. וכשאתה תעבוד על עצמך ולא תנסה לתת מוסר לצד השני, ממילא, כמה עם פנים אל הפנים, כן, לב האדם אל לב האדם. זה פעם אחת. פעם שנייה ניסיתי להסביר תמיד לעצמי קודם כל. מי אני שיסביר לאחרים לפני שאני אבין בעצמי את הדברים? דיברנו על זה באחת השיחות שלנו, על נושא של ניסיונות. למה יש לנו פחות או יותר ניסיונות? ואיך מתמודדים עם הניסיונות? זוכרים, דיברנו על אחיזה באמונה וביטחון. אחיזה באמונה וביטחון. אז הניסיונות באים אלינו כי אנחנו לא תמיד מבינים אותם. אנחנו לא מבינים למה האישה מעכבת, למה הבעל מעכב, למה אני נמצא בסיר הלחץ הזה. מה עליי לעשות? למה זה מגיע לי? ואיך עליי להתנהל? עוד מעט אנחנו נדבר איך מתנהלים, מתוך שאלות ותשובות שאתם ביקשתם לשאול. אבל השבת האחרונה, פרשת מטות מסעי, אני לא יודע מתי זה ישודר, אני מדבר על מתי זה מצולם. שבת האחרונה, מטות מסעי, ישבתי וקראתי, למדתי תורה ברוך השם. ופתאום בא לי סיפור, שעוד הפעם אני אצא מהרגלי, אני אף פעם לא ישבתי והקראתי סיפור לא בשיחת מול מצלמה ולא מול קהל, אבל אני אחרוג במנהגי, כי זה שווה, כי זה כל כך ריגש אותי. ואם ישראל ערבים זה לזה ולי זה עשה טוב, אני חייב להעביר את זה הלאה. למה שרק אני אהנה מזה? אני מודיע לכם, זה עשה לי הרעשה ארטילרית. זה סידר לי את המדפים בראש. כן, כן, ממש סידר לי את המדפים בראש. ולכן אני הולך לספר לכם סיפור. הסיפור הוא על חשבונות שמיים, יקירותיי ויקיריי. ומעשה שהיה ככה, היה שעת סיפור. ככה זה עובד, חברים. אז ככה. יוסף. אברך נשוי מזה שנים אחדות, ואחיו הצעיר יצאו בליל שבת מבית הכנסת בדרך לבית אמם, לברך אותה בשבת שלום אמא. בבית שררה חמימות נעימה. הנרות דלקו ברוגע. כאילו סיפרו שהשבת באה לעולם. רק הכיסא הפנוי בראש השולחן. הכיסא של אביהם שהלך לעולמו 2 לפני כן. כן, זה הפריע את המנוחה. רגשות, געגועים וצער מילאו את הלבבות. אמא ישבה כדרכה על כיסאה ועינה בספר. שבת שלום, אמרו הבנים. שבת שלום, ענתה אם. וכשהיא משתדלת בכל כוחה להצטיר את הדמעות שזלגו מעיניה. שוב היא בוכה. הרי צריך להיות גבול הדבר, אמר לה יוסף הבן. אמא, היום שבת קודש, אסור להצטער. אבל יודעים אתם, אמרה אם, היום בדיוק לפני 2 הלך אביכם מהעולם. איך אפשר להתאפק ולא לבכות?
מי יכול, מי יכול, מי יכול... טוב, אמר יוסף, היום יש לך סיבה. אבל מה היה אתמול, אמא? מה היה שלשום? כבר עברו שנתיים ואין את יכולה למצוא מרגוע. את בוכה ומצטערת ואבא בגן עדן. בוודאי אינו שבע רצון מכך. הוא ברא עולם? ברא עולם בוודאי שאינו מרוצה מכך, אמא. בשולחן ערוך הרי נאמר מתי צריך להצטער הרבה, מתי פחות, מתי לחדול. אם אינך נוהגת כך, אמא, את מראה שאת לא מסכימה בדיוק לרצון של הקדוש ברוך הוא. סלחי לי, אמא, שאני מדבר איתך בכזו עזות, אמר לה יוסף. האם קמה? מחתה דמעות ואמרה, הצדיק איתך יוסף. בכל כוחי רוצה אני לשכוח, אבל אין אני יכולה. ושוב בוכה. פתחה שושנה הקטנה ואמרה, אמא, אמא, אנחנו רוצים לראות אותך שמחה תמיד. גם אני רוצה, אמרה אמא. אני מבטיחה לכם שאשתדל לשמור בכל כוחי על שמחה. יוסף ברך את אמו בשבת שלום, הוא פנה ללכת הביתה. דוד הצעיר, המתגורר בבית אמו, הוא מילא את התפקיד של האבא בבית, הוא קידש על היין, ובמשך כל הסעודה הרגישו כולם את המנוחת השבת האמיתית. אמא אפילו חייכה. הבנים סיפרו מפרשת השבוע, והאם שאבה נחת. כולם הלכו לישון, ובשעה מאוחרת גם האם הרגישה בקרבה מרגוע, שלא הרגישה כמותו מאז שנפטר בעלה. היא החלה לחשוב, בוא נה, אני לא היחידה. יש עוד אלמנות צעירות, והן שמחות. לא על זה שבעלה מלך, כן, אלא הם קיבלו את הרעה כמו את הטובה. והסכימו והשלימו עם מר גורלם. בזיכרונה עלה השידוך שהוצא לה לאחרונה. וכשהיא רועדת כולה, היא נזכרת בו. אבל בפעם, הפעם, היא ישנה במנוחה. כן, כן, היא קיבלה שידוך בימים, באותם ימים. שנתיים אחרי שבעלה נפטר. והנה בחלומה, היא נרדמה. ובחלומה, אנשים רצים. גם היא רצה. וכך בריצה הם יצאו את העיר ובאו ליער אבות. הם המשיכו לרוץ בתוך החשיכה. ולפתע בעוברה את היער עד תומו. נראתה שמש באור גדול. לפניה היא ראתה גן גדול. מלא פרחים יפים ונהדרים המפיצים ריח נפלא. מסביב לגן נראו אפיקי מים תחולים. ופתאום ראתה לפניה יהודי עם זקן כסוף. לבוש חלוק לבן ארוך. שאל אותה יהודי, האם את רוצה לראות את בעלך? ומיד הלכה אחריו בלב פועם. נעצר היהודי ליד עץ גדול, מלא בפירות יפים וגדולים, ומרחוק היא ראתה מגרש גדול. מגודר בגדר מוזבת. בתוך המגרש היא ראתה יהודים, לבושים בבגדים צבעוניים, יושבים בשורות שורות ולומדים תורה. לפניהם עמד יהודי צעיר ולימד תורה. חכי קצת, אמר היהודי הזקן. מיד הם יסיימו את השיעור ואז תראי אותו. את תראית בעלך. היא הסתכלה לכל עבר ולא האמינה למראה עיניה. השיעור נגמר. היהודי שאמר את השיעור התחיל ללכת לעברה. פתאום היא הכירה את הבגד העליון שאותו יהודי. זה הבגד של בעלה. האישה הסתחררה והיא ראתה שזה בעלה העומד מולה. אברהם היא צעקה. ונשענה לעץ שעמד לידה. אני הוא, השיב בעלה. תירגי, זמן רב נשארה על עומדה בעיניים עצומות. וכששבה אליה נפשה, היא פקחה את עיניה ושאלה, אברהם בעלי, מדוע הלכת ממני בגיל כל כך צעיר? דאי לך, השיב לבעלה בנעימות. העולם שבו את חיה היא כמו ארץ גזרה. לשם נשלחים האנשים בכדי להשלים עניינים מסוימים. או לסבול על עברו שעשו מקודם, העולם האמיתי הוא כאן. חברים, חברות, תחזיקו ראש. איך אומרים, הפאנצ'ליין מגיע. איזה כיף, איזה התרגשות. דעי לך, אמר לבעלה. אני כבר הייתי בעולם לפני שהכרת אותי. הייתי גאון וצדיק גדול. אבל לא רציתי לשאת אישה וילדים. זה היה מפריע לי בלימוד תורה. שהסתלקתי מן העולם נתנו לי להיות ראש ישיבה גדול בגן עדן והתחלתי לעלות מעלה מעלה במעלות עליונות אבל מכיוון שלא נשאתי אישה ולא הולדתי ילדים נשלחתי שוב לעולם כדי לשאת אישה ולהוליד ילדים נשאתי אותך לאישה וכשנולד ילדנו השביעי
קראו לי לשוב לגן עדן. אדוני, מילאת את משימתך. שם חיכו לי כולם. גדולה זכותך, אשתי היקרה שלי בעלך. יש לי כאן שם טוב. כשיבוא הזמן, נחיה שוב ביחד. לאין קץ. אבל, אמרה רחל, לא ידעתי שאתה כזה למדן גדול. ואף פעם לא היה לך זמן ללמוד הרבה. אמר לה בעלה, אבל גם אני לא ידעתי שאני למדן גדול. גם אני לא ידעתי שהייתי צדיק גדול, גאון גדול. לא ידעתי. כיוון שבאתי לעולם רק לתקן את מה שחסר לי. ואומר, לשאת אישה ולהוליד ילדים. ולפרנס אתכם כראוי. כשיצאתי מן העולם, שימו לב, מיד נתמלא ראשי בידיעת התורה עד אין קץ. סיימתי את התיקון וקיבלתי את מה שקיבלתי בחזרה. הוסיפה רחל לשאול, אז רגע, למה יוסף לא מצליח? יוסף הבן שלנו. למה אין לו ברכה בעסקים? השיב לבעלה, יקירתי, את בוודאי זוכרת את הדין תורה שהיה ליוסף עם איזה יהודי. יוסף אמנם זכה בדין, אבל מכיוון שהוא צייר את היהודי, רצו להנישו בעונש חמור. אני העתרתי בעדו, וביקשתי שיתנו לו רק 4 שנים קשות בעסקים. בעוד שנה תיגמר תקופת העונש והוא יתחיל להצליח. למה אני תקוע בביזנס? למה אין לי ברכה? עשיתי את הכל, עשיתי פה. אנחנו לא מבינים בחשבונות שמיים. לא מבינים. נראה לכם שזה נגמר, זה רק ההתחלה. ומה עם דוד? מה עם דוד שלנו? הרי כבר מלאו לו 24 שנים. ואף אחד לא מציע לו שידוך. וגם את ההוצאות לחתונה לא יהיה לי לחתנו. חייך בעלה ואמר, הסיבה לכך היא, אני פותח הערת מערכת, כמה פונים אליי ואומרים לי, הזיווג שלי תקוע, אני באמת עושה את ההשתדלות, מה קורה בזיווג שלי? תראו מה ענה בעלה לאשתו, למה הזיווג של הילד תקוע. הסיבה, אמר לבעלה, שבת הזוג של דוד איחרה לבוא לעולם. היא בסך הכל איחרה לבוא לעולם. עכשיו היא רק בת 13 שנה, והיא גרה בכלל בארץ אחרת. בעוד 5 שנים היא תבוא לעיר, תתחתן עם דוד, ותיתן לו גם את כל הוצאות החתונה. השתבח שלה. רחל התחילה לרוד. בזיכרונה עלה זיכרון מחריב. ללא כוח, היא שאלה את בעלה. ומפני מה קרה אסון לבננו בן השלוש, והוא נהרג בידי גוי שיקור? חייך בעלה ואמר, בואי אחריי. זאת אחת השאלות הקשות ביותר. יצא לי להיות בהרצאה פעם בחודש, יוצא לי להיות שמה באזור גוש דן. הורים שאיבדו גם, ילדה בת 3, 3.5. הפעם הראשונה שהגעתי למסור שם השיעור, נשאלתי את השאלה הזו. לא פשוט. איזה מזל שנפל לי הסיפור הזה, גם שידעתי את התשובות פחות או יותר, כולנו יודעים את התשובות פחות או יותר, אבל לקבל את זה בכזה סדר מופתי, כמה זה מרגיע. בואי אחריי, אמר בעלה. היא התחילה ללכת אחריו. היא הגיעה לגן מלא אור, ובו שתולים עצים קטנים, פורחים מכל צדדיהם, כאילו מתפוננים בה. מן השמיים ירדו כמין עמודי אור בצבעים שונים. ציפורים נאות פרחו מעץ לעץ, והיא שמעה את שירתן. היו ששרו, אור זרוע לצדיק ולשיר לב שמחה. אחרות זמרו למען יזמרך כבוד. משתבר שבא. זבובים גדולים בצבעים שונים. עפו ושרו לתוך אוזנה, שלום שלום לקרוב ולרחוק. צבעים קטנים רצו בעשב ושרו, ואני אשירו זכר, רענה לבוקר חסדך. גם העשב עצמו שר יהי כבוד השם לעולם. העצים זמרו, אז ירננו כל הצייר. איזה מראה, איזה מראה. לפתע ראתה אישה מלמעלה עיגולי אש מרצדים בשלל צבעים. הם התייצבו לידה כעמודים, ואחריהם באו מלמעלה מלאכים קטנים בעלי כנפיים, וגם הם ניצבו לידה. מסביב נשמעה מנגינה נהדרת של כלי נגינה. היא הרגישה שפשוט הנשמה פורחת ממנה. היא עומדת להתעלף. מיד לקח בעלה עשב מהגן והניח על האף שלה. רוחה שבה אליה. היא ביטה שוב וראתה חופה עשויה אבנים טובות נוצצות בכל צבעי הקשת. אל מתחת לחופה בא מעין מלאך ועמד מולה. אני מכירה אותך! זה בני ההרוג!
והוא צוחק לפניה בחדווה רבה. היא התעלפה בשנית. שוב נתן לבעלה להריח מאותו עשב. היא פקחה עיניה וראתה שאין זו טעות. אין זה! הרי בנה ולא אחר. היא פתחה ושאלה, מדוע הלכת ממני בגיל כה צעיר? השיב לה הילד, אמא. אמא! הכל לפי חשבונו של בורא עולם. כבר הייתי בעולם. לפני שנולדתי אצלך, אמא, נולדתי למשפחה מיוחסת. בעיר שלנו היו פרעות גדולים. הגויים רצחו את כל היהודים. נשארתי אני לבדי כבן חצי שנה. לקחה אותי גויה וגדלתי אצלה. עד שפדו אותי היהודים וחזרתי להיות ביניהם. הפכתי להיות גאון גדול. ואת כל חיי חייתי בנחת ובשלווה. כשנפטרתי מהעולם, התקבלתי בעולם האמת בשמחה ועליתי מעלה. מעלה מעלה. עד שהגעתי למקום שממנו לא יכולתי לעלות עוד. אבל מכיוון שינקתי שנה אצל אישה נוכריה, חשבונות שמיים. משפטי יצא שאבלד שוב והענק 3 שנים אצל אמא יהודיה הקדושה הטהורה. אמא, נולדתי אצלך. ורק אז אוכל לבוא אל מקומי הגבוה. איזה זכות גדולה עבורך זו, אמא. הרי כשנסתיימו 3 השנים, נלקחתי חזרה אל מקומי. כי לא היה לי מקום. כי לא היה לי עוד מה לעשות בעולם האומלל הזה. באתי לעשות תיקון, סיימתי את התיקון, וברחתי כל עוד נפשי בי. הוא מסיים פה ואומר, המחבר פה, אבל מדוע הלכת באופן כל כך נורא? הרי הוא נרצח על ידי גוי שיקור. השיב הבן ואמר, שימו לב, כשעמדתי להיפטר מהעולם, נגזרה גזרה גדולה על כל יהודי העיר. כולם היו צריכים להרג, אמא, גם את ואבא, חס ושלום. אז כיבדו אותי, כיבדו אותי שיהיה כפרת העיר כולה ונרצחתי למענם. ובכך הצלתי את העיר כולה. זו הסיבה שאני זוכה, אמא, לכל הכבוד הגדול הזה. אף אחד מגן עדן אין לו רשות לראות אותי, אלא רק אבא, בכל זמן שירצה. הילד צחק בנעימות, והתחיל להתרחק ונעלם. אז אמר לבעלה, אמא, אם את ראית שיש תשובות לכל הקושיות, יש תירוצים לכל קושייה וקושייה. הן הבורא אינו יכול לסבול את הנחותייך ודימותייך, עשי לי טובה. ותתחילי להיות בשמחה. היהודי הזקן, בעלה נעלם, היהודי הזקן נראה שוב, הוא הוביל אותה אל היער הגדול. היא התעוררה משנתה, כאילו נולדה מחדש. זמן רב המשיכה לשכב עם חיוך על פניה. והייתה רואה את בעלה מאושר ואת בנה מחייך. אבן גדולה! וכבדה נגולה מהליבה. היא קיבלה תנחומים. והיא נישאה בשנית, דרך אגב. שורה אחרונה. הסיפור הוצא, יקיריי, יקירותיי, מכתבי הקודש של רבי חיים ויטל, שקיבל מרבו הארי ז"ל. להבין עד כמה השגחה עליונה גדולה. וכל מה שקורה בעצם מחושב ומדוד. אז מה אנחנו באים בתרוניות? חברות, חברים, מה אנחנו באים בתרוניות? למה זה קורה לי? למה זה מעכב אותי? מה זה הניסיונות האלה? למה אני צריך להתמודד עם כל כך הרבה ניסיונות? אני לא יודע מה איתכם, אני לא יודע מה לקחתם, אני יודע מה אני רציתי להעביר. לי זה עושה כל כך טוב, לי זה עושה כל כך רגוע. לדעת שאין רע מצד הקדוש ברוך הוא, אחי היקר, גם אם אתה חי בתוך בית שהוא לא לפי דעתך, שהוא לא לפי רצונך, אתה בניסיון, תגדל ממנו, תתעלה ממנו, תתעצה ממנו. את צרה היא ליעקב וממנה יבשע, אתה תדע לעתיד לבוא. מתי? אנחנו לא יודעים, אבל יום אחד נדע. למה היה העיכוב? למה הייתי צריך לחוות את הניסיונות? אין מה לעשות, זה דור, דיברנו על זה בשיחה האחרונה, זה דור עם המון ניסיונות. זה דור עם המון המון יצרים והמון פיתויים, אנחנו צריכים לדעת להתמודד איתם. אז יש את היצורים, את הפיתויים ואת היצרים של הצד האחר, וגם אצלנו, אותם חבר'ה שרוצים לחזור לבית אבא, רוצים לחזור לבית סבא, רוצים לחזור לעולמה של תורה, גם אצלנו יש עיכובים, אבל אנחנו צריכים לדעת איך להתנהל על פי דרכה של תורה. שמצווה אותנו שדרכיה דרכי נועם וכל נתיבותי השלום. שמצווה אותנו לדעת שאין רע מהקדוש ברוך הוא, הכל טוב, הכל מדוד, הכל בדיוק מבהיל. וכשאתה יודע מזה, אתה הופך להיות בן חורין. אתה
אתה הופך להיות בן חורין. אנחנו צריכים לדעת רק להתמודד עם זה. זה דור לא פשוט. לא אני אומר את זה, אומרים את זה רבותיי, אני הקטן שבקטנים. אני בסך הכל מעביר מסר. יש שאלה מאוד קשה. מדברים היום בעריכות, על עקבית אתם משיחי. אחרית הימים. ברוכים הבאים לאחרית הימים. ברוכים הבאים לעקבית אתם משיחי. סליחה, סליחה. הייתה שאלה מאוד קשה שנשאלתי, ואני מודיע לכם, אל תספרו לאף אחד, הייתה לי קצת חלישות הדעת מתוך השאלה הזו. אם אנחנו עוברים כאלה ניסיונות, עוד בבתים כאלה שמנסים לחזור לעולמה של תורה, איך מתמודדים איתם? למה צריכים להתמודד איתם? תקשיבו לי, תקשיבו לי טוב. אחת השאלות שנשאלתי בשנים האחרונות, והיה לי מאוד קשה עם השאלה, עוד לפני התשובה. אני יהודי מאמין, כל סוף תפילת שחרית, אני מסיים את התפילה ב-13 עיקרים. אחד העיקרים האחרונים, זה אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. ואף על פי שהתמהמה, עם כל זאת אחכה לו בכל יום שיבוא. נכון חברים? נכון. סליחה. פתאום בא לי שאלה, שאומרת, תגיד לי רגע, אתה יותר צדיק מסבא שלך? הרי הסבא שלך חווה את השואה האיומה. הסבא שלך חווה פרעות. והוא המשיך לשמור שבת, והוא המשיך להניח תפילין, והמשיך להיות דבק באמונה. אחי, אחותי, גם סבא שלי אמר בסוף תפילת שחרית, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, ואף על פי שהתמהמה, עם כל זאת אחכה לו בכל שיבוא. תגיד לי, אריק, בבוא שנייה. אתה יותר צדיק מסבא שלך? לסבא שלך הוא הגיע? לא. למה שיגיע אליך? וואו, איזה בלבול. מצד אחד אומרים לנו, ברוכים הבאים, לעקבתא דמשיחא, מצד שני, אני ראוי לעקבתא דמשיחא, אני ראוי לגילוי משיח, מי אני? חס ושלום. יותר צדיק מהסבא שלי? איפה הוא, איפה אני? בוא נלך לכל האחרונים, ראשונים. על החפץ חיים. החפץ חיים היה לו חליפה מיוחדת, הוא פשוט המתין לשים אותה כשמשיח מגיע. וגם הוא אמר, אני מאמין באמונה שלמה, ואף על פי שהתמהמה, הוא הגיע אליו המשיח. סליחה, אריק לנדאו, אתה יותר צדיק מהחפץ חיים? איפה אתה ואיפה הוא? וואי, וואי. אז אולי אנחנו צריכים להוריד את העיקר הזה, אולי לא צריך להשתמש בזה יותר, אולי לא צריך להגיד את זה יותר. כאילו, מאיפה הזאת המצח הזו? להמשיך להגיד, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. כשאני אפר לרגלי כל הגדולים האחרונים, מסבא שלי צפונה, להם הוא לא הגיע, למה שלה הוא הגיע? מאיפה הזאת הזאת לצפות למשיח? התשובה היא כזאת, אני לא רוצה למתוח אתכם. התשובה היא כזאת, הכירותיי והכיריי. יש מצוות עשה ויש מצוות אל תעשה. יש עשה טוב ויש סור מרע. האם אני יכול, אני אריק הקטן, האם אני יכול להגיע למצוות העשה של רבותיי? סבא שלי, החפץ חיים, ארי הקדוש, איפה אני ואיפה הם? הולכים לישון, קמים בבוקר, תפית, אתה, הכל, כל היום מלא, מלא תורה, מלא גדוש. איפה התורה שלי ואיפה התורה שלי? איפה איכות התורה שלי ואיפה איכות התורה שלהם? האם אני יכול להגיע לעשה טוב שלהם? אבל חברים יקרים, בוא נדבר רגע על הסור מרע. אנחנו נמצאים בדור עם כל כך הרבה פיתויים, כל כך הרבה ניסיונות לא פשוטים. בוא ניקח אותי אריק לנדאו היום, לומד פה בישיבת נתיבות עולם בבני ברק. בואו ניקח לצורך ההשוואה, אם יש לי בכלל את הזכות אפילו להשוות, את החפץ חיים לפני 90 שנה. יושב החפץ חיים לפני 90 שנה ברדין, יוצא מהישיבה שלו, משהו באזור הזה. אה, איזה שיעור תורה, איזה נפלא. הוא יוצא את פתח הישיבה, לוקח אוויר מלא הריאות ואומר, מה גדלו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, איזה בריאה, איזה נפלא, מסתכל מסביב לראות את הבריאה הנפלא, הוא מגיע הביתה, פותח את הדלת, מתיישב, הוא מסתכל בשעון ואומר, השעה 9 בערב, אוי, שכחתי, יש לי עוד איזה לימוד קטן שאני צריך להשלים היום. בוא נלך עכשיו, 90 שנה קדימה, אני עבדכם הנאמן. אותו דבר, יוצא משיעור תורה, אבל לא 12 שעות, שעתיים. לוקח גם אני אוויר, השתבח שמו, איזה שיעור תורה, איזה וורטים, איזה חידושים. אני אלך הביתה.
איך שאני רק יוצא מפתח הישיבה, מגיע לג'בוטינסקי, לוקח גם אני אוויר מלוא ריאות, רוצה להסתכל על הבריאה ולהגיד, מה גדלו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית. קיראי, אני רק מרים את הראש לראות את הבריאה, אני רואה את הלוחות מודעות, איזה תמונות, איזה בלגן. אבל לפני דקה למדתי שמירת עיניים, אז מה אני צריך לעשות? יואו, אני צריך לדעת עכשיו להתמודד עם זה, וכל זה בדרך לאוטו. אז אני מסיט את הראש הצידה. אני אומר, אני שומר עיניים. בעוד אם מסיט את הראש הצידה, אני נתקל בחלון רב, הרגע הזאת לא עם המודעה הזאת, יואו, זאת אחת, ואז אני מוריד את הראש. כל זה בדרך לאוטו. ואני רואה אותו על פלייר על הרצפה, יואו, איזה בלגן, כל זה רק בדרך לאוטו. ואני מנסה לראות איך אני שומר על העיניים, איך אני... הגעתי לאוטו. שגמלני כל טוב. בדרך הביתה אני נוסע בז'בוטינסקי לכיוון הבית, כל רמזור ורמזור דואגים לשים לי שם איזה תמונה, ואני שומר ומשתדל, מי אני? משתדל ומשתדל ומשתדל, הגעתי הביתה. לא פשוט, אבל ברוך השם הגעתי הביתה. ברכת הגומל דחוף. השעה 9 בערב. אני יושב לעצמי, בדיוק כמו החפץ חיים, נזכר, וואו! איזה קטע? יש לי עוד פרק ללמוד, ששכחתי ללמוד. אני בא לפתוח את הגמרא. פתאום אני אומר, רגע, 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 מה השעה? השעה 9? רגע, רגע, יש הישרדות. יש רוקדים עם כוכבים. יש כוכב נולד. מה אני עושה? מה אני עושה? האם אני עכשיו רואה טלוויזיה? או אני יושב ולומד תורה? אז דרך אגב, הראש היהודי ממציא לנו פטנטים. אנחנו נגיד לעצמנו כנראה... אנחנו עכשיו נראה טלוויזיה רק קטע, עוד מעט תהיה פרסומות ואז אנחנו נלמד, האם ככה אנחנו פועלים? תגידו, האם לרבותינו היו את הניסיונות האלה? כל האינטרנט וכל הבלגן וכל הטלוויזיה וכל הפיתויים וכל היצרים, ואני מודיע לכם, אני רואה אתכם בכל הארץ מסתובבים. אני רואה אתכם באים וממלאים אולמות של תורה. אני רואה אתכם כנגד הכל, כנגד הכל, פועלים בשביל לעשות את רצון השם. היה דור כזה? אז כנראה לא נצליח להביא בעשה טוב שלנו את המשיח. אבל היה דור שידע להתמודד עם הסור מרע כמו שאנחנו מתמודדים, עם כל הפיתויים וכל הניסיונות. אני הקטן מבקש להודיע לכם שלא היה דבר כזה. הרי התנאים הקדושים אמרו, אנחנו לא בטוחים שרוצים להיות בדור הזה. למה? לא בטוח שנצליח להתמודד עם הניסיונות האלה. איזה ניסיונות קיבלנו בדור הזה. ואשרינו, אשרינו ומה טוב חלקנו, שיש לנו את הכלים ואת היכולת להתמודד איתם ולעשות את רצון השם, זה לא פשוט. אז האם יגיע המשיח כל שנייה? בזכות מה? בזכות ההתמודדות. בזכות הכוחות שלנו, שלא היה באף דור, את הכוחות האלה להתמודד עם כאלה ניסיונות לא פשוטים. בואו נחזור הביתה. פתחתי לכם פעם שעברת הסלון אצלי בבית. בואו נדבר איך מתמודדים עם הניסיונות האלה. איך מתמודדים עם המאבקים מתוך בית ולא מגיעים לבית שמתמוטט. אנחנו לא רוצים, ממש לא רוצים להיות בצד של המתפרקים. זה לא מה שהשם שואל ממני. כאילו, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? להתגרש? לא יודע אם סיפרתי לכם את זה באחד המפגשים שלנו. הייתי בהרצאה אני לא זוכר אם זה היה באקו או בנעריה. הרצאה לאברכים. ישבו שם, בקיצור. בעודי מטייל על הבמה, שמעתי צעקה בקצה של האולם, אחרי רבע שעה 20 דקות של שיחה. אחי, תתגרש! וואי. אמרתי, מי עכשיו נתן את הוורט הזה? מי עכשיו נתן את החידוש הזה? פניתי לכיוון שממנה נשמע צעקה, ישבו שם לפחות 200-250 חבר'ה, ואמרתי, של מי ההערה? הם קצת חששו. בכל זאת הייתי אלוף הארץ ברמת משקולות, אוקיי, הם חששו. אמרתי, לא, ברצינות. אמרתי, אני חייב לפתוח את הפרח שם, שזרק את היציאה. היה שווה לי להגיע משוהם עד לנעריה או אקו, בשביל לשמוע כזה חידוש. מי זה היה? פתאום ראיתי, נפתח שם איזה פרח כזה, אחי, זה אני. אמרתי לו, אתה באמת חושב שהייתי צריך להתגרש? אז הוא נבהל, הוא אמר, נכנסתי למלכודת. אבל הוא היה מספיק אמיץ להגיד לי, אחי, מעכבת אותך! מה זאת אומרת? בוא תסביר. תחשוב
שאם היום אתה לומד תורה ועושה קצת בקירוב, בזיכוי הרבים, תאר לך מה היה קורה אם היא לא הייתה איתך. תאר לך לאיזה גודל היית מגיע. היא מעכבת אותך. אמרתי, אתה באמת חושב שהיא מעכבת אותי? הוא אמר לי, זה פשוט לי שהיא מעכבת אותך. אמרתי לו, תקשיב, אני לא יודע מה איתך. בתורה שלי, בתור יהודי מאמין, אני מחויב, אבל מחויב, לעשות קידוש השם. מה איתך, אחי? אנחנו ביחד. אז אם שנינו מחויבים לעשות קידוש השם, לו יצויר, אמרתי לו, שלקחתי את ההצעה שלך והלכתי את הצעד אחד קדימה, איך זה נראה ברחוב? הוא לא הבין בהתחלה. אמרתי לו, אחי, סוף מעשה במחשבה תחילה. בוא נלך על זה. בוא נתקדם. בוא נראה איך נראה תוצאה כזו ברחובה של עיר. לו יצויר, אחי היקר, ששמעתי לרעיון שלך, לבורט שלך, והתגרשתי. לו יצויר, חלילה. בוא נראה איך זה נראה ברחוב. לצורך העניין, שכנים, אנשים, לא ראו את אשתי היקרה ברחוב. פתאום אחרי כמה חודשים הם רואים את אשתי, אז הם שואלים אותה, שלום לך, מה שלומכם? איפה אתם? לא רואים אתכם. איפה בעלך? ואז היא תגיד, לא משנה. הבעל לא משנה, לנו זה משנה. הרבה זמן לא ראינו אתכם, כל הזמן אתם ביחד, איפה בעלך? לא משנה, מה זה לא משנה? אוי ובוי, הוא חולה? חס ושלום, הוא חולה? לא, הוא לא חולה, הכל בסדר גמור. אז איפה בעלך? הכל בסדר? לא תהיה לה ברירה, יקיריי. לא תהיה לה ברירה, יקירותיי, היא תצטרך להודות על האמת, והיא תגיד להם, חס ושלום, את המשפט הבא. התגרשנו. אתם לא התגרשתם. כזו כימיה, כזו אהבה, כזו הרמוניה, כזו ביחד. אתם לא התגרשתם. קרן, מה קורה עם בעלך? איפה הוא? ואז היא תגיד להם, אין מה לעשות, אני חייבת על האמת. התגרשנו אמיתי. בעלי חזר בתשובה, התגרשנו. יקירה, יקירותיי. אחי היקר שצעק לי, תתגרש. האם זה הפתרון? הרי מי ששומע תשובה כזו ברחוב, מה הוא עושה? הוא עושה חיבור נורא פשוט. מי שחוזר בתשובה שווה מתגרש. הלו, המרצים בהידברות, אל דברו איתי על נטילת ידיים, אל דברו איתי על תפילין, אל דברו איתי על טהרת משפחה. מה, אתה נורמלי? אתה רוצה שאני אראה כמו משפחת זה וזה, שהתגרשו כי הוא או היא חזרו בתשובה? וזה חילול השם. ואם אני מחויב על קידוש השם, כי זה יהודי, קידוש השם, אז איך מייצרים קידוש השם? ועידו מהארון, את לדבר, את ללמד, את להעביר מסר, והכי היקר, את לשתוק. לפעמים הגדלות שלנו זה בשתיקה, זה בלהרכין ראש ולחכות עד יעבור זעם. אין מה לעשות, אין מה לעשות, חברים יקרים, שימו לב, אני עשיתי את השינוי כמו כל כך הרבה אלפי בעלי תשובה שעשו את השינוי. אחי היקר, אשתך התחתנה איתך שהיית סלברטאי, איש עסקים נורא מוצלח, כל היום ברים, פאבים, דיסקוטקים, מסיבות. אחי, עם זה אשתך התחתנה, אתה החלטת לעשות שינוי. ברור שאני אצדיק אותך שהשינוי הוא חיובי, כי קודם כל אני שם, זה שלי נגיעה בדבר. אבל אחי, בוא נדבר על תהליך. בוא נדבר על תהליך, בוא נדבר על דרך. אתה עשית שינוי. ואם אתה עשית שינוי, או לחילופין את עשית שינוי, או לחילופין אני עשיתי שינוי, אז אני מחויב בלנהל את השינוי. כי מכיוון שעשיתי שינוי, אני חייב בניהול השינוי. ואיך מנהלים את השינוי? חברים יקרים, יקיריי, אריק לנדאו, על פי דרכה של תורה, שדורשת מאיתנו דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום. אז איך עושים את זה? הכנתי שאלות שאתם הצופים, אתם החברים שמגיעים להרצאות שואלים. בואו ננסה ככה לתת כמה דוגמאות. אז ככה, שאלה ראשונה. איך עוברים משבר? האישה מנגחת, מנסה לחולל מאומות, מנסה לחולל מריבות. או לחילופין, אני אשאל את זה על הצד השני. איך עוברים את זה? הבעל, אם האישה היא בעלת התשובה, הבעל עושה מריבות, מנסה לנגח, מנסה... איך עוברים את זה? ולצורך העניין קל לי מהצד של הגבר, כי גם אני עובר את הסיפור בעצמי, ועוד אני הבעל הבית. חבל על הזמן, על פי שק דבר, אוי איזה טעות. איזה טעות שצעקו לי פעם ההרצאה, אבל אתה הבעל הבית, קח את המושכות. אני אומר, אני הבעל הבית? הרי הוא הבעל הבית. ומה הוא דורש ממני?
דרכי נועם. חברים, לשאלה הזו, איך כשהאישה מגיעה לנקודה שהיא רוצה להיכנס בך על שבת, על איזה קבלה שלקחת על עצמך, אל תנסה באותה נקודה לחנך אותה. אל תנסה באותה נקודה להעביר למוסר. בטוח לא לכעוס ולא לעמוד על שתי רגליים אחרות ולא לנפח את החזה. שתוק. אני מדבר לעצמי. זה מוסר לעצמי, זה תשובה לעצמי. שתוק. דיברנו מקודם על וידום אהרון. לעתים קרובות, אפשר להגיד, צריך לדעת לשתוק. ובעצם השתיקה שלך, הזעם עובר. והיא מסתכלת ואומרת, יואו, כשהיא תנתח את הדבר הזה, היא תגיד, בונה, הרי לפני שנה, אם אני הייתי נכנסת ככה בבעלי, חבל על הזמן, איזה צעקות היה. השולחנות עפים, איזה ברדה, כל השכנים שומעים. ופתאום היא תגיד לעצמה, תראו מה זה, תקפתי אותו פה, תקפתי אותו שם, הוא שתק. הוא הרכין ראש, הוא אפילו נתן לי להבין את צודקת, אני מבין אותך. אני משתתף איתך בצער. יקיריי, באתי, איך אומרים, כשאני אומר לפתוח את הדלת של הסלון אצלי ולהכניס אתכם הביתה, אז אני אעשה את זה עד הסוף. אני אלך איתכם ברזולוציות הקטנות ביותר. אני לפני כמה חודשים, אשתי לא יודעת את זה. ואם היא תראה את זה, אז היא תדע את זה עכשיו. לא מתבייש. להגיד לכם שבשבת ישבתי, ובעודי לומד דף גמרא, ראיתי את אשתי בזווית של העין, קצת משועממת. אתם יודעות, אתם יודעים מה הייתה התגובה שלי, לא מתבייש להגיד לכם. אם יהיה לזה פירות ויהיה לזה תועלת, אז אני אלך איתכם עד הסוף. לדברים האישיים ביותר שלי. ישבתי ובכיתי. דמעות גדולות זלגו לי על הגמרא, כי היה לי עצב, וזאת ההשקפה, יקיריי. וזה המבט, יקיריי. אני גרמתי לה לשינוי. כשהיא התחתנה איתי, היא ראתה את השבתות על המנגל. אנחנו רצים בפארק, בין הפרחים, בין הזה. אין מה לעשות, זו הייתה העסקה ביום החתונה, במעמד החתונה. שיניתי לה את כל התוכניות והיה לי צער מזה. היה לי צער שאני מצייר אותה, למרות שאני יודע, מה זה יודע? שאני נמצא בדרך הנכונה, ואני בדרך האמיתית, ואני מקיים, ואני פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן שמקנה את קידה, הכל נכון. אבל אחי, איפה הרגש? כואב לה. תבכה. הווה אומר, כשיש מצב, שיש סיטואציה שהאישה עכשיו עומדת על בריקדות, אחי, זה הזמן לשתוק, להרכין ראש, שהיא תנתח את זה, תגיד, בואי נה, בעלי ישתנה. ואני הכי מסוגלת לפרגן לשינוי שלו. אני מודיע לכם, אני רואה את זה בניסיון עליי, אני רואה את זה בניסיון של כל כך הרבה זוגות שאני שותף לתת איזה עצה טובה שם. אני רואה שהאישה אומרת לי, אריק, בעלי ישתנה, במבחן התוצאה. נורא כעסתי, נורא נעלבתי, נורא נפגעתי, שעשה את השינוי. מה, אוהב אותי, אוהב את הקדוש ברוך הוא יותר ממני? אתם מכירים את התשובה, את השאלה הזאת? אז נורא נפגעתי, הרגשתי צד שלישי בתוך מערכת הנישואים. אבל מכיוון שבחנתי את הדרך שלו וראיתי את הנעימות של הדרך, כל עוד הוא פועל על פי דרכה של תורה, פרגנתי לו. ראיתי שהשד לא נורא, קיבלתי בעל יותר טוב. שאלה ראשונה. שאלה שנייה. הרבה פעמים אישה שואלת את בעלה, זה קורה בדרך כלל בתחילת התהליך, בחודשים הראשונים, תגיד לי, איפה אתה רואה את עצמך בעוד 5 שנים? איזה שאלה מלחיצה, איזה שאלה מפחידה. חברים, בואו שנייה. גם אם זה נורא ברור לכם איפה אתם רואים את עצמכם בעוד 5 שנים, שוב לשתוק. משתי סיבות עיקריות. פעם אחת, מה אתה באמת יודע מה יקרה מחר? פעם שנייה, למה אתה צריך להכניס אותה לחרדות? בעוד 5 שנים אתה רואה את עצמך כבר עם זקן, עם פאות, עם פה ושם, אחי. עכשיו אנחנו נפרדים. אבל מספיק שבדרך היא התמזל מזלה והיא תיקח לעצמה איזה קבלה טובה, איזה מצווה טובה, ששכרה של מצווה זה מצווה, ופתאום היא עוד יכולה לעקוף אותך. תראו איזה נזק אנחנו יכולים לעשות עם תשובה לא נכונה, עם שליפה מהשרבול. אחותי היקרה, אשתי אהובתי, מה אני יודע מה יקרה בעוד 5 שנים? אני יודע מה טוב לי עכשיו. התורה מאזנת אותי. המצוות עושות לי טוב בלב, אני מרגיש בן חורין. סוף סוף אני יודע מה זה הבית היהודי, סוף סוף אני יודע מה מעמד האישה, מה את לוקחת אותי לעוד 5 שנים, מה אני יודע מה יקרה מחר.
תני לי יד, בוא נתקדם לאט לאט. תשובה שנייה. אנחנו לא מלחיצים ואנחנו לא מבחילים. חברים, שאלה נוספת שאני נשאל, וזו שאלה מאוד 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 חשובה. היא מאוד חשובה. הרבה פעמים כשאני מגיע לשיחות, יושבים בקהל נערים, נערות, רווקים, רווקות, ומתוך הסיפור שלי, הם אומרים איזה יופי. זה גם יכול להתאים לי. מה אני מתכוון לומר? אני מתכוון לומר שהם שואלים אותי את השאלה הבאה. וזה לכם, רווקים, רווקות. תגיד לי, אני נורא מתחזק. בוא נעשה איזה הפוך, דוגמה. אני נורא מתחזקת. אני כבר באה למדרשייה, כבר חצי שנה, כבר שנה, 8 חודשים, אני כבר שומרת שבת, יש לי חבר כבר שנה, שנה ושנתיים. אז עכשיו אחרי ששמעתי את הסיפור שלך, מהי דרכה של תורה ומעמד האישה ושלום בית, אז אני יכולה להתחתן איתו? אנחנו כבר מדברים על חתונה. התשובה שלי, איך אומרים, יש לי שתי תשובות, תשובה קצרה ותשובה ארוכה. התשובה הקצרה שלי בדרך כלל זה יקירותיי, ראש בריא למיטה חולה. אם יש לך את האפשרות לבחור, תיזהרי ותשמרי. כן, אבל אתה גם מדבר, הנה תראה איזה יופי, עשית את זה על פי דרכה של תורה, לא, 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 לי לא הייתה בחירה. לכל אותם מאות, אלפים של זוגות בישראל ובעולם, לא רק בארץ, שחווים את החוויה הזו שהיא חוזרת בתשובה, האישה או הבעל, לא הייתה להם בחירה. הם לא תכננו במעמד החופה, אני עוד חצי שנה מתחיל להתקרב לעולמה של תורה, הם לא תכננו את זה. ומכיוון שזה לא תוכנן וכבר הם נישואים בבריתו של אברהם, זה לא יעזור שום דבר, מפה צריך לנהל דרך. אבל את יקירתי, אתה יקירי, שעדיין לא ניסיתם, עדיין לא הבטחתם אחד לשני את ההבטחה הגדולה, יש לכם אפשרות לשפר את המעמד שלכם, לשפר את הסטטוס שלכם. אני לא יכול להעיז אפילו לחשוב מה היה קורה לו ניסיתי לאשתי ולפני שניסיתי הבנתי לאן אני הולך. אני לא הייתי מחזיק מעמד 13 שנים. למה? כי זו הייתה בחירה שלי להיכנס לתוך מערכת כזו. חברים וחברות יקרים, רווקים ורווקות, אם יש לכם את היכולת בחירה ואת כבר נורא מתחזקת ואתה נורא מתחזק, למה צריך את זה? למה צריך את זה? זה מתכון מופלא לבעיות שלום בית. אבל אמרתי, זאת התשובה הקצרה, יש לי גם תשובה ארוכה יותר. והתשובה ארוכה יותר, בדרך כלל התשובה הזאת תבוא למי שתגיד לי, לא, אבל אריק, אנחנו כבר 3 שנים ביחד, ונפשי קשורה בנפשו, ואני כבר בת 18 או בת 19 או בת 20, אני אגיד לה, תקשיבי, יקירתי, אם את נלחמת על זה, בואי תעשי דבר פשוט. קחי לך דף. על הנייר הזה, על הדף הזה, תתחילי לכתוב שאלות. נקרא לזה תאום ציפיות. תרשמי לעצמך. יקירי, איך אתה רואה את השבת אחרי החתונה? אוקיי. איך אתה רואה את החגים אחרי החתונה? איך אתה רואה את הנושא הזה של משפחה? מה אתה אומר על הילדים? חינוך, בתי ספר, טהרת משפחה, חגים, וכן על זה הדרך. תעשי לך רשימה גדולה של שאלות. תקבי איתו. אפילו בחוץ. על כוס קפה, יקירי. אמר לי אריק, בתור איש עסקים, שלא הייתה עסקה גדולה שהוא עשה בחיים שלו כמו עסקת הנישואין. ומכיוון שזו עסקה כל כך רצינית, צריך לרדת ברזולוציות, צריך לבדוק את הדברים, לבדוק את העסקה, אם היא עסקה טובה או לא. אז לפני שאנחנו מבטיחים אחד לשני, אחד את השני, אני רוצה לשאול אותך שאלות, בכדי שאני יודע, תאום ציפיות, לאן זה הולך. תגיד לי, יקירי, איך תראה השבת בינינו? אוקיי. מה עם החינוך ילדים? אלו, אלו, עד כאן, חינוך ילדים, הילדים שלי הולכו עם כיפה, זה פדיחות, תרדי מהעניין. אוקיי. תגידי, איך החגים עם המשפחה? תקשיבי, אני לאמא שלי נוסע בחגים, חבל על הזמן, כי יש לי רק אמא אחת, וחבל על הזמן, ויהרג ובא לעם. אוקיי. איך ייראה? אחותי, שביעת אחר כך עם התשובות של הדף, של תאום הציפיות, תשאלי את עצמך במבחן התוצאה אם זה הבית שאת רוצה להיכנס אליו. יכול להיות שהתשובה תהיה חיובית, אבל יכול להיות שהתשובה תהיה שלילית. קחי אחריות. זה לא אותו דבר. זה, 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 זה משהו באזור השמיים והארץ. אין קשר בין זוג נשוי שעובר תהליך לבין
זוג חברים. עוד שאלה שאני נשאל, איך הזמן עובר כשנהנים? אני מסכם, אני מסכם שאלה אחרונה. שואלים אותי הרבה פעמים, אני תמיד מסתכל כדי, וואו, מה הפסדתי? אולי הייתי צריך לשאול איזה משהו ו... אוקיי. שואלים אותי הרבה פעמים על נושא של ילדים. תגיד לי, אתה מנהל בית, הילדים שלך לא יוצאים קצת מבולבלים? כאילו, איך הילדים מגיבים? אבא כזה, האמא כזו, או לחילופין, האמא כזאת ואבא כזה, איך הילדים מגיבים בתוך בית כזה? אז עוד פעם, יש שיחה שלמה שאפשר לעשות על נושא של ילדים בתוך בית כזה, אני רוצה לטבל את זה ככה בשלוש דוגמאות על שלושת הילדים שלי. הדוגמה הראשונה, בבית שמתנהל על פי דרכה של תורה, יוצא הילד שלי לפני כמה חודשים, שבת, לא, קרוב לשנה, הוא יוצא וראו אותי לומד אף גמרא. אני לא ראיתי שהוא מסתכל עליי. הפריע לי הטלוויזיה בצד השני של הבית. יוצא הילד שלי בן ה-13 וחצי, מסתכל עליי ואומר, בוא נראה איך אבא יגיב. אז אבא לא הופך שולחנות. אבל הוא אמור לפחות לקום ולצעוק, הלו, שבס, כאילו סטטוס קוו. את מפריע לי ללמוד תורה. מה זאת אומרת סטטוס קוו? מה זאת אומרת תנמיכי? מה, היה גוי של שבת שלך? גם אם היה גוי של שבת, אז אוכל להגיד להנמיך, אחי, אתה בניסיון, תגדל מהניסיון. עומד הילד שלי ומצפה לראות תגובה של אבא. הוא רואה את התגובה הבאה, יקירותיי ויקיריי. הוא רואה את אבא, הוא רואה אותי יושב, מכניס אצבע אחת לאוזן, ובזה לא נרגעתי, כי עדיין הטלוויזיה הציקה לי. אז הכנסתי אצבע שנייה לאוזן. פתאום התעמקתי בסוגיה, אצבע אחת יצא, אצבע שנייה יצא. הווליום היה אותו ווליום, אבל כבר לא שמעתי אותו. למה? כי כל כולי נכנסתי בחזרה לתורה. אתם שואלים איך ילד גדל בתוך בית כזה? ילד נורמלי מדי. זה ילד שגדל עם בלמים, ילד שגדל עם ברקסים, ילד שלא לומד תורה, זה ילד שחי את התורה. בוא נעבור לילד השני, הקטן, האמצעי. לפני כמה? שנה בערך, פחות, 8-9 חודשים, אנחנו יוצאים בשבת לבית כנסת. הוא נותן לי את היד ואני בא לפתוח את הדלת ואז הוא אומר לי את המשפט הבא. אבא, אבא, אם עדיין לא שומר, עדיין, אם עדיין לא שומר את שבת, אבל אם מה זה צדקת? ואני אומר לו, אילאי, אם מה זה צדקת? אתה מה זה צודק? הילד הבין את העניין. הילד בן ה-10 מבין מה הולך בבית הזה. אמא צדקת. והדוגמה השלישית על הקטנה שלי, על האינדיאנית, על מיקה, שואל אותה, באחד הסעודות שעשינו, שואל הילד האמצעית, אמא, אמא ברכת? עמדנו לאכול, האמא התחילה לאכול, שאל אותה הילד, אמא ברכת? מיקה נכנסה לתוך סטרס ואמרה לו, נו אילי באמת, היא ברכה בלב. ואז כולה ככה נרגענו. זה רק צריך להראות איך הילדים גדלים לתוך בית שכאילו כביכול אמור לייצר המון בלבול, המון... הילדים כשגדלים לתוך בית שמנועל על פי דרכה שתורה הם גודלים להיות ילדים מחונכים, מתורבתים, עם ברקסים ובלמים. חברים, יש פה עוד שאלות, אבל אנחנו צריכים לסיים. הנה, עברה לשעה, בלי לשים לב. אני מקווה שבעצם אלו השאלות הצלחנו קצת ככה לרקח, קצת לעדן, קצת להראות דרך. אני יותר מאשמח. אם יש לכם שאלות נוספות, אם יש לכם תגובות נוספות, בכדי שנוכל להרצאה הבאה להכין, להתכונן, לשמוע מה אתם מבקשים לדעת, לא מה אני רוצה לספר, אני יותר מאשמח לקבל את התגובות. השם מברך אתכם, ושנזכה רק לבשורות טובות. אוהב אתכם, אריק. להתראות.